אתה טוען שהייתה הפיכה צבאית שקטה בישראל. אני חושב שההפיכה הייתה הפיכה חד פעמית, והיא זו שבעצם גרמה לעצירת הרפורמה המשפטית, וצריך להגיד להם על זה שאפו. אני חושב שהאיום באי התייצבות, אי התנדבות, סלש סרבנות היה חמור מאוד, אבל הוא הצליח. אני מאוד מקווה שהלקח נלמד, ויותר דברים כאלה לא יקרו, כי אני חושב שמי הניע את כל התהליך הזה, מבין שהוא עשה טעות חמורה מאוד, בטוח אחרי ה7 באוקטובר, ואני מאוד מקווה ורוצה להאמין שזה היה אירוע חד פעמי בהיסטוריה של מדינת ישראל. זאת אומרת, זה משהו שכבר מאחורינו? אני חושב שכן. אני חושב שלא השתמשו בזה עוד פעם, גם כי מבינים את הטעות שנעשתה, וגם מבינים מה יהיה המחיר העתידי, כי הפעם אם זה יקרה, אני חושב שמדינת ישראל וחלק גדול מאזרחי ישראל לא יתנהגו אותו דבר ולא יישארו בשקט, אלא לא יקבלו את השימוש הזה ביכולות הצבאיות שנרכשו על ידי אנשים בזכותם של אנשים אחרים, ימומשו לא נכון. אוקיי, אז השאלה שמתבקשת היא א', מה זה אומר הפיכה צבאית? בוא תעשה לנו קצת יותר סדר בבקשה. וב', האם אתה חושב שבאמת זה השפיע על מי שולט היום במדינה, או שזה לא משהו שקרה? אני לא זו הייתה כוונתי. כשאני אמרתי הפיכה צבאית שקטה, התכוונתי מטאפורית לאירוע, כי היה פה בעצם שימוש נקרא לזה ביכולות צבאיות, מיומנות שאנשים רכשו והיו אחראים על כל מיני תפקידים, שאיימו להשתמש בדבר הזה כנגד מהלך פוליטי, יש שיקראו לו דמוקרטי, אנטי דמוקרטי, אבל זה לא רלוונטי. זה מהלך פוליטי, והם השתמשו בכלי שאתה שואל אותי, הוא לא בדיוק שלהם, הוא של המדינה, ואני חושב שהאפקט הזה הלחיץ חלק גדול מהמנהיגים במדינת ישראל, ובעיקר בגלל זה המהלך הזה נעצר. אני לא חושב שהשתמשו בזה עוד פעם, כי הבינו שהמחיר פה מאוד מאוד מסוכן. אני גם רוצה לומר פה באופן חד וחלק, אני לא חושב שבגלל איומי הסרבנות, האי-התנדבות, אי-התייצבות, זה מה שגרם לטבח ב7 באוקטובר. בכלל לא. אני חושב שזה חלק מהגורמים המשפיעים שגרמו לחמאס לקבל את ההחלטה על העיתוי המדויק. כי הם חשבו שהמדינה הולכת להתפרק, ותכף יהיה פה איזה כאוס ובוקה ומבולקה. אבל אני אישית רואה את האירוע הזה בחומרה רבה. אני מאוד נעלבתי מהשימוש בכלי הזה. אני חושב שזה לא תקין לחלוטין. ואני מאוד מקווה שזה הפעם האחרונה. הבנתי. אז תסביר קצת יותר בבקשה לעומק, מה זה אומר הפיכה צבאית שקטה? זה משהו שלא היה מתוקשר מספיק, בגלל זה הוא שקטה, או שזה היה האופן המרדני? אני חושב שבאים חבורה של טייסים, ואומרים שהם לא התייצבו לאימונים, ולא הם לא התייצבו גם אם יקראו להם בשעת חירום, הם יקבלו החלטות. דברים שאמר, אני חושב שהוא אלוף משנה במילואים, ארז נוף ודברים נוספים. זה שימוש באמצעי צבאי, ביכולות צבאיות שהם רכשו במהלך השירות הצבאי, שצבא הגנה לישראל בנה עליהם. זה שהם מתנדבים זה נכון מאוד, אבל הם הסכימו להיות מתנדבים, ובגלל שהם מתנדבים והצבא יודע שהם מתנדבים, אז הצבא לא הכשיר אותה טייסים סדירים. אז לכן הם לא בדיוק מתנדבים, הם חלק מהסד"כ הצה"לי. ופתאום לבוא ולומר, עכשיו אני לא מתכוון להגיע, זה תקלה. יש בינינו חוזה, אתה לא רוצה להגיע, אין שום בעיה. תודיע לי מראש שאתה לא מגיע, תן לי 2 להכשיר מישהו אחר במקומך, ואז אתה יכול ללכת לאן שאתה רוצה. אני לא כועס. אבל האיום בדבר הזה באמת הלחיץ את חלק מהקברניטים, ואני חושב שזה מה שעצר בעיקר את הרפורמה המשפטית. זאת אומרת, מבלי להיכנס אם הרפורמה הייתה נכונה, לא נכונה, מה הכיוונים וכו', אני מדבר על השימוש בכלי הזה, שזה בעצם נראה לי חמור מאוד, לא פחות מזה. הבנתי. משהו במילה הפיכה כן נשמע פוליטי. זאת אומרת, אתה חושב שהייתה פה כוונה פוליטית, לשינוי פוליטי? אני לא יודע אם הייתה כוונה פה של המתנדבים, אלה שטענו שהם לא יגיעו,
לשינוי משטרי, אבל תראה, בסוף זה ביי פרודקט. כלומר, אם אתה רוצה לעצור את הרפורמה המשפטית, אז אתה גם רוצה לא לממש את רצונו של השלטון הקיים, ובכך בעצם אתה אומר שאתה רוצה להחליף אותו. כן. אז זה האירוע. ולכן אני קראתי לזה במושג של הפיכה צבאית שקטה כשם קוד לדבר הזה. הבנתי. כי מחר מוחרתיים, נאמר, השלטון אחר ינסה לעשות איזה משהו אחר, יקומו כל השריונרים, או יגידו, אנחנו לא עושים את הדבר הזה. זה לא עובד ככה. הצבא צריך להיות מחוץ לפוליטיקה, הוא לא רלוונטי לשום דבר. בכל מה שקשור להחלטות פוליטיות וכדומה. ככה זה צריך להיות במדינה כזאת שהצבא גם, זה לא מדינה שיש לה איזה צבא קטן שהוא פחות רלוונטי. פה לצבא יש משמעות גדולה מאוד בציבוריות הישראלית. ואם הצבא עכשיו מתחיל לנקוט עמדה, השביל או המדרון הוא מאוד מאוד חלקלק. זהו, אני חושב שהרבה אנשים מרגישים את מה שאתה מדבר עליו גם ממש בדרג הביטחוני היום. זאת אומרת שגם בתוך הדרג הביטחוני היום המתפקד, למרות שראינו את ההתפטרויות האחרונות, עדיין יש קולות בציבור על כך שיש שם בעצם מניעים פוליטיים וחוסר ממלכתיות אל מול הממשלה. אתה רואה את זה גם? אני חושב שזה חלק האפקטים הנוספים של האי-התנדבות סרבנות. כי אם אומרים, אם פעם אחת הם עשו את זה, אז כנראה נשאר להם איזה משהו, והם ממצים את זה לדברים נוספים. פעם אחת זיהמת את הצבא באירוע הזה, יהיה קשה מאוד לנקות אותו לחלוטין. דרך אגב, משני הכיוונים. ולכן אני קורא לכולם, תוציאו את הצבא מכל הסיפור הפוליטי, לא מהצד הימני, ולא מהצד השמאלי, ולא הקדמי ולא האחורי. ואני חושב ייקח לנו עוד זמן, באמת, מה שנקרא, לא רוצה להשתמש במילים בוטות, אבל לזכך את המחנה, שכולם יבינו שהצבא, תראה, גם זה שכל מילה שנייה של דובר צה"ל אומר, צה"ל כפוף לדרג המדיני. מה אתה אומר? למה אתה צריך להגיד את זה? זה ברור, אבל מכיוון שמבינים שיש חלקים בעם שחושבים לכיוון כזה או כיוון אחר, אז כל פעם דניאל הגרי אומר, צה"ל כפוף לדרג המדיני, צה"ל ימלא כל הנחיה של הדרג המדיני. אני לא שומע את רמטכ"ל ארצות הברית אומר את הדברים האלה, או את רמטכ"ל בריטניה. כנראה שאם אומרים את זה, מרגישים שיש איזה קצת חששות לאור מה שקרה. חששות, או בעצם יש התפוררות של האמון בין הגורמים? זאת אומרת, בין הממשלה לדרג הביטחוני, לדרג אתה יודע, הביטחון הלאומי, כל הדברים שאנחנו רואים בעצם מתפרקים אחד מהשני. אני חושב שאתה צודק, אני חושב שיש פה, יש לנו בעיה מורכבת בין הדרג הצבאי לדרג המדיני, שהיא מתחילה מזה, אם מנסה לנתח את זה בלי להביע דעה, מזה שמונה רמטכ"ל בימים האחרונים של הממשלה הקודמת, מה שלדעתי לא תקין. כי מן הראוי שהממשלה הנבחרת תבחר רמטכ"ל, אז זה כאילו מתחיל את הזיק של הדבר הזה, ואחרי זה כל הסיפור של אי-התנדבות, אי-התייצבות סרבנות, והגינוי הרפה שהיה לזה בצה"ל, ואחרי זה כל מה שקרה ב7 באוקטובר, שהדרג הצבאי לא ידיע ולא יעיר את הדרג המדיני, ורצות כל מיני קונספירציות, למרות שאני אומר חד וחלק, מבחינתי אין שום קונספירציה. מה זאת אומרת? לא, יש טענה שבכוונה לא יראו את הדרג המדיני, כי רצו לעשות, זה לדעתי שטויות במיץ עגבניות, לא רלוונטי בכלל. אתה מדבר על ההסתרה המכוונת, זה קונספירציה שאתה לא נכנס אליה. כן. אבל אולי כן היה מידע שלא עבר מסיבות יותר... לא, ברור. ברור שבסוף הדרג הצבאי לא יראה את הדרג המדיני, ולא יתקן לא את שר הביטחון ולא את ראש הממשלה. אבל זה לא בכוונה כדי לייצר פה משהו... חד וחלק לא. חד וחלק לא. אבל יושב שר הביטחון, ואומר, איך יכול להיות? איך יכול להיות שלא העירו אותי באירוע הכי גדול של עם ישראל ב100 השנים האחרונות, או ב76 שנים האחרונות. איך אתה מסביר את זה? תראה, בסוף, בעיות מורכבות ושאלות קשות נפתרות בתשובות פשוטות מאוד. היה פה דרג צבאי שקיבל החלטה לא נכונה, שבשאלה בין ביטחון מקורות לבין ביטחון כוחותינו, הוא חשב שביטחון מקורות יותר חשוב, לא חס וחלילה.
כי הוא רצה לסכן חיילי צה"ל, אלא כי כל תמונת המודיעין שהייתה לו בראש, וכל הקונספציה שהוא היה שבוי בה, הובילה אותו לשם, והוא עשה טעות. ויכול להיות בגלל היחסים המתוחים עם הדרג הצבאי, סליחה, עם הדרג המדיני, הוא החליט לא להעיר אותם, לא להטריד אותם, לא מתוך מגמת הסתרה, אלא מתוך זה שאולי לא יפריעו לו בקבלת החלטות שהוא רוצה, כי הוא מקבל החלטות יותר טוב ויותר נכון. זה אם אני מנסה מניסיוני בדרגים האלה, איך זה עובד. אבל אם הייתה הרמוניה והיה סדר, אז הוא היה מרים טלפון ומשתף אותו ואומר לו, ומתייעץ איתו, ומקבלים החלטות. אז אתה נגעת במילה קונספציה, אתה בעצם רואה שמשהו השתנה מאז השביעי לעשירי, או שבעצם יש שם... אני חושב שיש שינוי ענק. קודם כל, אני חושב, קודם כל בעם ישראל, אני חושב שכל האזרחים שלנו מבינים, שאחד, מה שהיה זה לא מה שיהיה, ודבר שני, אי אפשר יותר לעצום עיניים אל מול איומים מסביבנו, ולחשוב שהאיומים האלה ייעלמו בזמן של אישן. וצריך להבין שבסוף אין מה לעשות. ביטחון עולה, ועולה גם באמצעים כלכליים, ופי 100 יותר חשוב, מי כמוני יודע, עולה גם בחיים של בנינו ובנותינו. אבל בסוף, אם לא נתמודד עכשיו עם אירועים קטנים, אנחנו נשלם אחרי זה בריבית דריבית, ובמחירים הרבה הרבה יותר גבוהים. זה מה שקרה לנו ב7 באוקטובר. הרי, תראה, כולם יודעים. כולנו ידענו שיש מנהרות לחמאס, ויש מנהרות לחיזבאללה, ויש להם נשקים, וידענו על הנוח'בה, וידענו על רדואן, אולי לא בסקלה, בקנה מידה שגילינו, אבל ידענו. למה לא עשינו כלום? למה לא עשינו כלום? לא עשינו כלום כי מדינת ישראל ואזרחי ישראל והמנהיגות בישראל והדרג הצבאי והדרג המדיני התמכר לשקט, רצו שקט. לא רצו לשלם את המחיר. לא רצו לשלם את המחיר, אבל בחיים זה לא עובד ככה. בסוף, תמיד מגיעים לקופה. ואם אתה לא משלם את המחיר כשהיום הוא קטן, אתה אחרי זה משלם בריבית דריבית, ותראה מה קרה לנו ב7 באוקטובר. כן, אז כמו שאמרת, בנינו ובנותינו, כמו שאתה יודע, אני כאילו אשמח לדבר על זה אולי בהמשך, אבל אני אשמח בשביל להבין קצת יותר, וגם על מה שאתה אמרת בעצם, שהיום יש קולות חדשים, ונראה שהשתנתה דעה בקרב גם הציבור וגם הדרג הביטחוני, אבל אני אשמח יותר להבין את הכשל המודיעיני שאתה תיארת, כי אמרת שבאמת אתה לא נכנס לענייני קונספירציות ודברים כאלה, אבל אתה כן לחלוטין יודע שגם אמנם לא העירו, וזה משהו שאנחנו ממש יודעים וזה רווח, אבל יש דברים שאנחנו לא יודעים בקרב הציבור באופן ממש אבסולוטי, אבל שכן מודיעין מסוים לא הועבר באופן מגמתי, גם ביום עצמו וגם בחודשים והתקופה שקדמה לאירוע עצמו של השביעי לעשירי. איך אתה מסביר את זה? תראה, אני לא מומחה למודיעין, אבל אני יכול לומר לך שבאותו ערב, בין ה6 ל7 באוקטובר, לא הייתה בעיית מודיעין. כלומר, זה שנדלקו סינים, כולם ידעו, זה שהבכירים ירדו לבונקרים, כולם ידעו, אבל התרגום של הידיעות האלה לא תורגם נכון. התרגום הזה תורגם אולי יש פה תרגיל, אין פה כוונה, לא יפשטו, לא יעשו כלום, אין להם אינטרס וכו' וכו' וכו'. אז כלומר, מודיעין אמפירי הגיע למערכות. לא לחינם עשו אחת מצב ב3-4 בלילה. כלומר, זה לא סתם. התרגום לא היה נכון. עכשיו אתה צריך להתחיל לבחון למה התרגום לא היה נכון לדבר הזה. וזה באמת, זה שווה בדיקה ארוכה. כי עשו לנו הרגלה, החמאס עשה לנו הרגלה, והיה פה גם מבצע הונאה יפה מאוד של החמאס, וכנראה חשבנו שאנחנו מספיק חזקים ומרתיעים את כולם, ולא רוצים לעשות את דברים נוספים. כל זה ביחד בסוף הביא להחלטה אומללה של הרמטכ"ל בסוף, כי בסוף ההחלטה הייתה של הרמטכ"ל, להחלטה אומללה, לא להעיר את הכוחות ולא לקדם, להתכונן לדבר הזה. זה בסוף היה אירוע. זה לא כישלון מודיעיני, זה כישלון של הפרשנות של המודיעין. נכון. אתה יכול לומר שהמודיעין היה צריך גם להביא לנו בדיוק את הנייר עצמו, וזה שיוצאים להתקפה, כמו ביום כיפור, שאמרו שהיא תהיה ב6 ואחרי זה הייתה ב2, משהו כזה. אז יכול להיות שגם הנקודה הזאת, אבל סימנים מעידים למה שהולך להיות היו, התרגום שלהם היה לא נכון. ואתה אמרת את זה ישירות לרמטכ"ל,
מה הוא בעצם לדעתך חשב שהוא החליט את ההחלטות האלה, הגורליות האלה? אני חושב שהוא חשב לא הולכת להיות התקפה שכזאת, והחמאס אין אינטרס לתקוף, וגם אם הוא כן יתקוף, אז כנראה זה יהיה משהו קטן סולידי שהכוחות הצליחו להתמודד, והוא לא רצה לחשוף את המקורות שיש לו, כדי לשמור אותם להתקפה הגדולה באמת לכשהיא תגיע. אני לא חושב שהרמטכ"ל עשה משהו בכוונה. אני חושב שהוא טעה טעות פטאלית, ואני מקווה, אני חושב שהוועדה צריכה לבדוק אם הטעות הפטאלית הזאת היא רשלנות, או אפילו רשלנות במובן היותר חמור שלה. כי בסוף היה פה טבח, היה פה טבח מטורף. לצערי בישראל כבר, אתה יודע, אומרים כל הזמן 1,200 הרוגים ב7 באוקטובר, 250 חטופים, המספרים דהו. אבל אם נסבר את האוזן ונעשה השוואה לארצות הברית, זה כאילו לאמריקאים ביום אחד היו רוצחים 37,000 אמריקאים וחוטפים 7,500. עכשיו תנסה להבין את גודל האירוע. זה גודל המחדל. ועל מחדל כזה אי אפשר לעבור רק בלהגיד, אני מצטער, טעיתי, תקלה שלי. זה לא עובד ככה. לגמרי, ואני אשמח לגעת באשמים ודין בהמשך. בהמשך ישיר גם למה שאתה אמרת על ההקבלה לארצות הברית, אתה חושב שגם זה היה בעצם במדינה שגובלת איתם. זאת אומרת, זה עוד יותר מעיד על המחדל, כמה הם היו נכון. בשינה, בתרדמת. נכון. מה לדעתך היה אפשר לעשות בשביל למנוע את זה? תראה, אני חושב בשביל למנוע את זה, כולל אם היה מתפתח היום בדרום, עם ישראל צריך להבין שאנחנו חיים בשכונה מאוד מאוד מסוכנת, ואנחנו צריכים לטפל בכל האיומים שנמצאים מסביבנו, גם במחיר קשה מאוד, כי בסוף המחיר יהיה פי 1,000 יותר גבוה. זה בגדול הקונספט שלפיו מדינת ישראל צריכה לעבוד. היא צריכה להבין שכולם רוצים להרוג אותנו מסביב, בגלל שאנחנו יהודים. הם רוצים לחזור לכל מדינת ישראל, הם רוצים לחזור ליפו ולירושלים ולאשדוד ולאשקלון ולחיפה ולכל המקומות האלה. ודרך אגב, בשביל לא צריך 8200. צריך להקשיב למה שאומרים האויבים שלנו. הם כנראה מתכוונים למה שהם אומרים. ועכשיו צריך לנהל את האירוע. עכשיו יש פה הרבה גורמים, גם נגיד הלגיטימיות של הממשלה והאווירה הפנימית, לכידות לא לכידות, קצת קשה לצאת למלחמה יזומה כשאין קונצנזוס בעם, ובסוף אנחנו ראינו, אם אנחנו לא נהיה ביחד, אנחנו נמות ביחד. והנה, אתה רואה ב7 באוקטובר, אני מדבר רק על ה7 באוקטובר, נרצחו, נטבחו ונאנסו גם מאופקים וגם מסדרות וגם מהקיבוצים וגם מסיבת הנובה, מכולם, הם לא הבדילו בין שום דבר. ואנחנו צריכים להבין שאנחנו חייבים להיות ביחד, חד וחלק. כי בסוף זה יגיע לכל מקום. אז במניעה אתה אומר כמה גורמים, אתה אומר גם את הלכידות מבפנים, אבל גם אתה אומר פעולות יזומות. זאת אומרת, היה פה גרשון הכהן, האלוף, והוא אמר שהוא קורא לסוף תרבות ההכלה, ולהיות בעצם צבא יוזם, צבא תוקף. אתה בעצם אומר משהו דומה, נכון? נכון, תראה. ואיך זה נראה גם? מה זה תרבות ההכלה? למה מדינה מסוימת בוחרת את תרבות ההכלה? היא בוחרת את תרבות ההכלה כי היא לא רוצה לשלם את המחיר של תרבות הפעולה הפרואקטיבית. עכשיו איזה מחיר? המחיר הערכי? המחיר בסוף, המחיר העליון זה דם בנינו ובנותינו. זה המחיר העליון. זה בסוף האירוע. ובסוף צריך להסביר לעם ולאבות והאימהות שיושבות בציון, שעדיף לשלם עכשיו את המחיר הזה, מאשר בעוד 5 שנים המחיר יהיה גדול פי 1,000. עכשיו נכנסים פה עוד שיקולים, שאם אני מגיע למחיר האולטימטיבי, למה רק, לא, כל האוכלוסייה צריכה לשלם את המחיר הזה, או לתת את חלקה. ואז אתה אומר, רגע, יש פה אוכלוסיות שלא משלמות את המחיר העליון הזה. אז למה אני צריך לשלם את המחיר הזה? כל הדברים האלה צריך לתקן, את כל הדברים. כן, זה באמת נושא מאוד מורכב, העניין השוויון בנטל ודברים באמת שקשה לדבר עליהם, אבל אני אשמח שכן נתקדם, באמת אתה נגעת בעניין המחיר הזה שאנחנו משלמים, ואני באמת, אתה יודע, שאלה מהקשות שאני שאלתי פה בפודקאסט, אבל
האם אתה חושב שהדברים שאתה אומר היו יכולים למנוע את המוות של הבן שלך בשביעי לעשירי? אני אתן לך תשובה. אני חושב שהייתי יכול, אני לא יודע אם הייתי יכול למנוע, כי מצד שני אני אומר לך, צריך להיות פרואקטיביים. והבן שלי, גיא, היה לוחם בסיירת צנחנים, אז כנראה הוא היה הראשון שיוצא לתקוף, אם היינו אקטיביים. אבל זה יכול לשנות, זה יכול כנראה, אתה יודע, במקרה הרע, זה היה משנה את האופן או את הדרך שבה גיא נהרג. גיא שלי, ב7 באוקטובר, היה במסיבת הנובה, התחילו לראות את כל הטילים, לקח את החברים שלו, נסע איתם לקיבוץ רעים שהוא נולד בו, והכניס אותם לממדים. הוא היה בלי נשק, הוא בא מהמסיבה. וכשהגיעו המחבלים, אז הוא הכניס את כולם לממדים, הוא נשאר מחוץ לממד יחד עם חבר שלו שהיה עם נשק, וכיאה ללוחם אמיתי, כשנכנסו מחבלים, הבן שלי קפץ בידיים חשופות, וחנק את המחבל הראשון והרג אותו בידיים. ואז הגיע עוד מחבל, החבר שלו ירה בו, השלישי זרק רימונים, גיא נפצע מהרימונים, ואחרי זה עוד חטף 2 כדורים ונהרג כבר ב9 בבוקר. אתה שואל אותי, למרות שגיא גילה באמת גבורה עילאית, וקפץ על מחבל בידיים חשופות וכו', אבל אני הייתי מעדיף שהוא היה נלחם עם וסט קרמי ונשק, עם כל הצוות שלו, עם כל החברים שלו, בפעולה יזומה, ולא באקט הירואי, קופץ על מחבל וחונק אותו בידיים חשופות. זה מה שצריך להיות. ועוד עשרות ומאות נשים וילדים שנטבחו בבתים ונרצחו ונאנסו בשעות בממדים ושרפו את הגופות שלהם וערפו להם את הראשים. זה מה שקורה למי שנוקט במדיניות ההכלה. האלטרנטיבה זה לצאת להתקפות מקדימות ולהילחם, ואז הלוחמים שלנו נלחמים עם שכפצים, עם קסדות, מגינים בגופם וברוחם על האזרחים במדינת ישראל. זה בעצם עד כמה שאפשר לומר, הסדר התקין שהעולם צריך להתנהל. כואב לך על הדרך שבה בעצם, שזה היה באופן לא יזום, האופן שבו גיא, אתה יודע... אני יכול לומר לך שכשהחברים שלו מהסיירת באים לבקר אותנו, או כשהם באו לבקר אותנו, כשהם עוד היו בתוך עזה, אז הם כל הזמן אמרו, וואי, איזה חבל, איך גיא היה מת להילחם איתנו, בתוך עזה. אז מצד אחד, הבן שלי נלחם את הלחימה האולטימטיבית בידיים חשופות. מצד שני, אתה מצפה שלא נגיע למצב כזה. למה אנחנו מחזיקים צבא כזה גדול, עם מודרני, מתקדם, מכונת מלחמה משומנת? למה? שבסוף ילחמו בידיים חשופות? ולכן אני חושב שלשאלתך, אם אני חוזר אליה, אני חושב שאם היינו מתנהלים אחרת, האירוע היה יכול להיגמר בצורה אחרת. אני גם מזכיר לך שיש עד היום בערך 1836, אני חושב, חללים. נרצחים, הרוגים, מה-7 באוקטובר. מתוכם, פחות או יותר 500 נהרגו בקרב מה-8 באוקטובר וצפונה, ותראה מה זה. ב-500 הרוגים, השמדנו את כל עזה, פירקנו את החיזבאללה, התחלף שלטון בסוריה, ועשינו גם מבצעים מטורפים בג'נין. אבל 1,300 נרצחו כמו צאן לטבח. הנה עכשיו קיבלת את הפרופורציות, שמה קורה אם אתה פרואקטיבי, או אם אתה מכיל. זה כל ההבדל. 500 מול 1,300. עוד פעם, שלא יגידו לי שאני מספסר בידם וכו', אבל כשאתה מנסה לנתח בעיה, אתה מנסה להיות קצת אובייקטיבי. תראה מה עשינו עם, עוד פעם, כל אחד הוא עולם ומלואו מי כמוני יודע, אבל עם 500 הרוגים, גיבורים, שינינו פה את המזרח התיכון. למה היינו צריכים לשלם את ה-1,200 נטבחים האחרים? לגמרי. אני אשמח להמשיך את הקו הזה גם, אבל אני רוצה עוד להישאר באיזשהו, בהקשר של הבן שלך, ואם זה לא, אם בא לך לעשות את זה, תגיד לי, זה בסדר גמור. אני באמת אשמח לשאול, כי גם אתה בעצם היית שנים בצבא, ואתה יודע בדיוק מה זה, וכמו שאתה מדבר עליו באמת, על כמה שזה היה אקט הירואי, אני חושב שלוחם יבין את זה הכי טוב. מה אתה חושב שגרם לו
להיות ככה? זאת אומרת, אמרת שהוא נשאר בחוץ עם החבר ללא הנשק, והוא הראשון שקפץ בידיים חשופות, ומה בעצם אתה חושב שגרם לו לעשות את זה? תראה, גיא היה לפני חצי שנה, שלחו לי מהקיבוץ, גד נולד בקיבוץ רעים, כמו שסיפרתי, שלחו לי סרטון שצילמו אותו כשהוא היה בן 4.5. בקיבוץ, תלמידי כיתות י"ב עושים פרויקט גמר, והם מצלמים בדרך כלל את הילדים הצעירים ואת המבוגרים. אז הוא היה בגן, ושאלו אותו אם הוא רוצה לעלות כיתה א', אז הוא ענה להם שלא. למה? כי הם מנקים כל הזמן. ואז שואלים אותו, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אז הוא אומר, לוחם. ואז שואלים אותו, אתה יודע מה זה העתיד? אז הוא אומר להם, כן, זה מה שיהיה מחר. ואז שואלים אותו שאלה אחרונה, מה עושה לוחם? נלחם. עכשיו, הוא כל הזמן היה כזה. הוא היה מנהיג, היה כריזמטי, היה נחוש, היה ספורטאי, היה הישגי מאוד, מסקי דרך כל מה שאתה רוצה. בצוות בסרט צנחנים, הכינוי שלו היה מכונה. אני חושב, דרך אגב, כשהתחיל ב7 באוקטובר, אחרי שהוא הגיע לקיבוץ, אז הוא ועוד חבר שלו מהצוות, שהם היו ביחד במסיבה, התקשרו למפקד הצוות שלהם, ואמרו לו, תשמע, אנחנו פה שמחבלים, אז הוא אמר להם, נסו להתארגן על נשק ואתם יודעים מה לעשות. וגיא גם התקשר אליי שעה לפני שהוא נהרג, והוא אמר לי, אבא, לי בקיבוץ, יש לנו כאן נשק אחד, ויש פה מחבלים. אני אמרתי לו, תיכנס לממ"ד, 5 דקות הצבא מגיע, ויהרוג את כולם. אני חושב שהוא נהג כמו שמצופה מלוחם על להתנהג. אתה יודע, תמיד יש אצלנו בבית השאלה, למה הוא לא נכנס לממ"ד, כמו כל החברים שלו, וכולם ניצלו. גיא הציל 30 אנשים, דרך אגב. כל ה-30 היו אצלנו בשבעה עם ההורים שלהם. שזה גם כן די מקרי בהקשר לממ"דים באזור, זאת אומרת, הרבה ממ"דים הלכו, כולם בפנים. נכון, אז באותה שכונה, נשרפו אנשים בממ"דים ונשחטו ונטבחו, ופה פשוט המחבלים ראו שאי אפשר להיכנס לדירה הזאת, אז הם עברו לדירה אחרת, ושם הם הרגו ורצחו. אז נשאלת השאלה עכשיו, אם גיא היה נכנס פנימה, אז אולי היו נכנסים, והיו שורפים את כולם בתוך הממ"ד, הורגים את כולם. וזה שהוא נשאר בחוץ, ובגללו המחבלים דילגו לבית הבא. אבל תשמע, יש סיפורים כאלה, של גיבורים כאלה, יש רבים. אנר שפירא שזרק את הרימונים מהמיגוני ובסוף נהרג והציל כמה מהחברים, ועוד סיפורים. יש פה עם מדהים וגיבורים וגיבורות. אבל אני הייתי שמח אם כל היוזמה והגבורה הזאת תבוא לידי ביטוי במשחקי כדורגל וביזמות הייטק, ולא בלקפוץ למחבל בידיים חשופות. ואנחנו צריכים עכשיו להסתכל קדימה. אני מאמין שבשנים הקרובות האיום יהיה הרבה הרבה יותר מוקטן, לאור מה שקרה פה עכשיו. אבל אני לא מוטרד מה-5-10 שנים הקרובות, אני מוטרד מאוד 20 שנים, 30 שנה ו-40 שנים. שהם יחזרו בחזרה כל אויבינו לשקם את היכולות שלהם, ועוד פעם הם יחזרו לסורם ולאירוע הבסיסי שהם רוצים להרוג אותנו. ואז אנחנו צריכים להיות חזקים, לא עכשיו שכולנו עוד תחת ההשפעה של כל הטבח הזה. כן, בטראומה. נכון, בדיוק, זאת המילה, בטראומה. אתה אמרת משהו שבעצם הוא התקשר אליך, ואתה אמרת לו עוד 5 דקות הצבא מגיע. בסוף זה היה 8 שעות. אתה יודע להגיד היום א', מה קרה שם, וב', למה חשבת שהגיע וזה היה כל כך רחוק מהמציאות? שמע, אני חשבתי שהצבא יגיע מיד, כי האדם הוא תבנית נוף הולדתו. אני הייתי 33 שנים בצה"ל, אני יודע איך הצבא עובד. יש פה מכונה משומנת, מיומנת, שגדלנו עליה, והיא צריכה לעבוד. ולכן אמרתי לו, בגדול, אל תדאג, כמה דקות, הצבא מגיע. אני גם הייתי בעברי, אומנם לפני שנים רבות, הייתי קצינה גם אוגדת עזה, אני מכיר מה קורה שם. וזה לא עבד. אתה שואל אותי למה זה לא עבד? אני חושב שמה שקרה לנו זה מה שאנחנו לומדים, ומה שלמדנו בתורה הצבאית. מה שהחמאס עשה לנו זה מה שנקרא מהלומה.
מהלומה זו מכה זה כמו סנוקרת, שמוציאה אותך משיווי משקל. הכניסה אותך להלם. להלם ומשבשת לך את המערכות ותיכול את הפיקוד. זה מה שקרה. זה מה שקרה. ולקח לצבא הרבה זמן לצאת מההלם הזה, ובזמן הזה מי שמנע טבח הרבה יותר גדול, זה גיבורים כמו גיא וכמו כל החברים שלו, שנלחמו בכל מיני מקומות, ומשטרת ישראל והימ"מ, וחיילים רבים שהגיעו באופן עצמאי ונלחמו בכל מיני צוותים, כל מיני צמתים. אם לא היה לנו את הגן הזה של גבורה יהודית, אז כנראה שהם היו מגיעים גם לאשקלון וגם לנתיבות. ואולי בכלל יותר רחוק. אני מזכיר לך שעל פי התוכניות שראו אצל חלק מהמחבלים, הם רצו להגיע אפילו לתל נוף ולחצירים. מצאו אצלם ציוד ואוכל 3 חודשים, הם חשבו שהם כובשים את כל הדרום. נכון. אבל זה מה שקרה לנו. ואנחנו צריכים לתחקר את זה ולבדוק את זה, ולראות שיותר בתורה הצה"לית אומרים שהמגן תמיד יופתע. תמיד המגן יופתע. התוקף תמיד יעשה כל מיני מהלכים כדי לייצר לו הפתעה. אבל המגן מותר לו להיות מופתע, אסור לו להיות מוכרע. ואנחנו בשעות הראשונות הוכרענו. וזו תקלה חמורה, וצריך לבדוק למה, ואסור שזה יקרה שוב. אסור בתכלית האיסור. הרשה לי רק להקשות פה טיפה, כי אני כן, אתה מדבר על המהלומה הזאת שהצבא חטף, השעות הראשונות היו תגובה גם למה שקרה, אבל גם חוסר הערכות, במובן שאפשר את המהלומה הזאת. זאת אומרת, משהו ב8 שעות האלה גם מעיד על התעסקות בדברים אחרים לחלוטין. אני מסכים. אני מסכים, כי בסוף תגובה אמיתית של צבא זה מורכבת מכמה אלמנטים. אלמנט אחד זה מוכנות. המוכנות זה גם ברמת הקשירות של החיילים והכוחות, גם בציוד, גם בפריסה וכו'. האירוע השני זה בעצם, הגורם השני בעצם זה יכולות הפוש, הפיקוד והשליטה, והגורם השלישי זה עתודה. שאתה יכול להפעיל אותה כדי לתקן חלק מהפרצות שקרו לך. ובכל הדברים האלה צה"ל כשל. גם במוכנות. אני חושב שבמיומנות הכוחות בכלל לא. היו לוחמי גולני שם וסיירת נחל וכולם נלחמו שם כמו גיבורים. כן. אבל כמות הסדה, קצב הגעת התגבורת, בכלל ההבנה שמה קורה, לא היה פה ששיתקו את אוגדת עזה, שהיא האוגדה המרחבית השולטת שם. איפה היה חיל האוויר, למה הכוננות הייתה כל כך נמוכה. כל זה צריך לתחקר ולבדוק. אז אתה אמרת שאתה לא נכנס לקונספירציה של האם היה פה זדון בזה שעשו את מה שעשו. אני מסכים עם זה לגמרי, עם מה שאתה אומר, אבל כן יש איזושהי, אתה יודע, אני אפשר לקרוא לזה קונספירציה, למרות שאני חושב שזה אפילו די היגיון בריא, שכן אני יותר ויותר הולך איתה, שהיא היכולת הגדולה של צה"ל נשברה ביום הזה, אחרי שנים של אולי אחיזת עיניים לציבור, שרצו לגרום לנו להאמין שיש צבא כל כך חזק, עם כל כך הרבה סדק ויכולות, אתה יודע, של טילים וטכנולוגיה, ובסוף, ב8 שעות האלה, התבדנו בהקשר הזה. איך זה נשמע לך? תראה, בוא ננתח את זה לאורך 7 חודשים. ב7 באוקטובר היה פשוט כישלון קולוסלי מטורף. אבל נגיד 8 באוקטובר, אותו צבא, עם אותו סדק, כולל נכון שמילואים וכו' שהצטרף, אבל עם אותם אמצעים, אותם מפקדים בגדול לא השתנו, תראה מה עשה, שינה את כל המזרח התיכון. כלומר, אתה מבין שב7 באוקטובר, הבעיה לא הייתה גודל הצבא, ויכולות הצבא, ועוצמות הצבא. הבעיה ב7 באוקטובר הייתה הערכות הצבא, הבנת המפקדים, והתפיסה בכלל שאיום כזה יכול לקרות. כי בסוף אותם מפקדים, אותו רמטכ"ל, אותו אלוף פיקוד דרום, אותו מפקד חיל האוויר, תראה מה הם עשו. ואז אתה מבין שהבעיה היא לא הצבא צריך עוד כסף, עוד כוחות, צריך להגדיל אותו קצת וכו', אני מסכים.
אבל הבעיה לא הייתה בבניין הכוח, אלא יותר בהפעלת הכוח. ואת זה הם מבינים. זה שיש לך צבא ענק ומיומן, ובסוף אתה לא מפעיל אותו, אתה בסוף משלם על זה. זה שהסיפור המפורסם של האוהל בצפון, שעשו כל מיני תרגילים, אתה משלם על זה בריבית דריבית. אתה משלם על זה בריבית דריבית, וזה מה שקרה. זה מה שקרה. ויש עכשיו מישהו קם ומייצר איום קטן, תהרוג אותו כשהוא קטן, בלי לחשוב. נכון, יהיו מחירים, אבל בסוף המחירים יהיו הרבה יותר גבוהים. כן. אז אני רוצה להחזיר אותך, זה מתחבר וזה קצת גם חוזר למשהו שדיברנו בהתחלה, שבעצם להפיכה הצבאית הזאת שאתה מדבר עליה, אני שמעתי קולות שאומרים ממש הפוך ממה שאמרתי עכשיו, שזה אולי גם מה שאתה מזדהה איתו, שבעצם אנחנו היום, הצבא הוא כל כך אבסולוטי בכוח שלו במדינת ישראל, הדרג הביטחוני, ואתה יודע, גם הכולל את הכל, שב"כ, צה"ל וכל הדברים. בעצם אנחנו צבא שיש לו מדינה ולא מדינה שיש לה צבא. אתה מסכים עם זה? אני מסכים לחלוטין. אני חושב שאחת הבעיות הכי גדולות של מדינת ישראל זה חולשת הקומה האסטרטגית בדרג המדיני. הקומה? הקומה האסטרטגית בדרג המדיני, שמי שבדרך כלל מתכלל להם את זה, או מייצר להם את התובנות כדי לבנות תובנות אסטרטגיות זה צה"ל. מי שאמור לפתור את זה המל"ל, המועצה לביטחון לאומי. בעצם המועצה לביטחון לאומי הייתה צריכה להיות גוף אזרחי לחלוטין, שנותנת לממשלה, מין גוף מטה של הממשלה, שמאפשר אותו לחשוב ולראות איך אפשר לחבר צבא לתובנות אסטרטגיות ולתוצרים אסטרטגיים מדיניים. זה לא קיים. המל"ל לצערי גוף מאוד מאוד חלש במדינת ישראל, ולכן, אין ואקום. אז זה שהמל"ל הוא גוף חלש, אז הצבא והענף האסטרטגי בצה"ל הוא מאוד מאוד, מאוד מאוד חזק. ולכן אין מי שיבחן את החלופות של צה"ל, אם בכלל צה"ל מציג חלופות לדרג המדיני. צה"ל בא אומר לדרג המדיני, אני יכול לעשות א'. הממשלה יכול להגיד כן, כן, לא, לא, אבל למה שצה"ל יבוא אומר, אפשר לעשות א', ב' או ג', ומה אני ממליץ? ומי עכשיו בוחן את ההמלצות של צה"ל? שצה"ל כנראה בוחן וממליץ על כל מיני דפאות, לא מתוך כוונה רעה, חס וחלילה, כי הוא מאמין בזה. אבל אני רוצה שיבחנו את זה גם גורמים אזרחים לחלוטין, שיש להם תובנות אחרות לגמרי, שלא קשורות רק לצבא, אלא לראייה אחרת לחלוטין. אבל זה מדבר, מה שאתה אומר, גם על חולשתו של הדרג המדיני כולו. זה גם ביכולת, זאת אומרת, מי שמקבל החלטות, זה הדרג הביטחוני? תראה, יש פה שיח, זה נקרא שיח בין מדרגי, בין דרגים. יש שיח בין הדרג הצבאי לבין הדרג המדיני. עכשיו, אני אסביר לך רגע איך זה עובד במלחמה. בעצם מלחמה זה כמו בניית בית. כשאתה בונה בית, יש לך 3 גורמים עיקריים. אחד זה הלקוח, שנגיד הלקוח או הלקוחה אומרים, אני רוצה בית אוורירי, אני רוצה בית כפרי, אני רוצה בית עם הרבה שמש. בקצה השני יש את הקבלן. אתה לא יכול להגיד לקבלן, תבנה לי בית עם הרבה שמש. אתה צריך לתת לו תוכניות, כמה בטון, גודל חלונות וכו' וכו' וכו'. באמצע יש את האדריכל, שהוא בעצם זה שלוקח את בית עם הרבה שמש, או בית הייטקי, ומתרגם אותו לתוכניות לקבלן. אם נעשה את זה, עכשיו ניקח את זה לרמת מלחמה, יש את הלקוח. הלקוח זה הממשלה. היא אומרת לצבא, אני רוצה שתשמיד את היכולות הצבאיות של חמאס. אני רוצה שתחזיר את כל החטופים, ואני רוצה, אלה מטרות המלחמה, ואני רוצה שתשמיד את היכולות המדיניות השלטוניות של החמאס. בקצה השני נמצא מפקד האוגדה, שהוא הדרג האופרטיבי. מפקד האוגדה, אתה לא יכול להגיד לו תשמיד את החמאס. אתה אומר לו תכבוש את רפיח, תכבוש את ח'אן יונס, תפוצץ מנהרות, תפוצץ פה, תעשה ככה, תעשה ככה. באמצע יש את הדרג הצבאי המערכתי, שהוא מתרגם את המטרות האלה לתוכניות התקפה. עכשיו, נחזור בחזרה לסיפור הבית. אתה עכשיו רצית בית כפרי, מראים לך את התוכניות, ואתה לא אוהב. אתה לא בא בטענות לקבלן, כי הקבלן עשה בעצם את מה? את מה שאמר לו האדריכל.
וזה עוד פעם לא טוב, עוד פעם לא טוב, ואז בסוף מה שאתה עושה, אתה מחליף אדריכל. עכשיו, בדרג הצבאי, אתה לא יכול להחליף ככה דרג צבאי, אבל דרג הצבאי צריך לבוא עם, הממשלה אמרה להשמיט את היכולות השלטוניות, הוא צריך להגיד לה, שלום, זה לכבוש פה, לעשות פה, לעשות פה. אם זה לא טוב לממשלה, הצבא צריך לתקן. לא טוב לממשלה, הצבא צריך לתקן. או שהוא אומר, אני לא יכול. עכשיו, מי אמור לבדוק את החלופות הצבאיות האלה? הממשלה בודקת. מי יבדוק בממשלה? מי שצריך לבדוק את זה, זה בעצם המל"ל. זה גוף מטה. בסוף לא רק ראש ממשלה מסתכל ואומר כן, כן, לא, לא. היום, דרך אגב, מי שעושה את זה בעיקר, זה לדעתי המזכיר הצבאי של ראש הממשלה. שראינו שמרגע שהתחלף מזכיר צבאי, פתאום ראינו שהממשלה דוהרת יותר קדימה, כי הוא באמת סוס דוהר, האלוף גופמן. אז יש בעצם, הממשלה מחליטה מה הקו שאנחנו רוצים ללכת איתו במלחמה, ואז הדרג הביטחוני בעצם מתחלק בתוכו למי שבעצם מתרגם את המטרות האלה לפעולות, ויש את מי שמבצע בפועל. בדיוק. אז איך בעצם באופן הזה יש את מה שאמרנו מקודם, שבעצם הצבא יותר מנהל את האזור הזה מאשר צבא שיש לו מדינה, מאשר מדינה שיש לה צבא. כי אם עכשיו, נגיד, המדינה אומרת, אני רוצה שתשמיט את היכולות הצבאיות של החמאס, הצבא בא ואומר, הבנתי, אני יכול לתקוף רק בטור. קודם כל את ח'אן יונס, אחרי זה את רפיח, אחרי זה פה. הממשלה באה אומרת לו, תשמע, אני רוצה שתתקוף במקביל. אוקיי? את כולם במקביל. עכשיו, צבא בא אומר, מצטער, אני לא יכול במקביל. לא יכול במקביל. מה תגיד לו הממשלה? עכשיו, דרך אגב, כשאתה אומר, כשאני לא יכול לתקוף במקביל, למה אתה לא יכול לתקוף במקביל? הרי בסוף זה ברטר, אפשר לתקוף במקביל, אז כנראה במקביל זה יעלה יותר. בסדר? אוקיי. יכול להיות שצריך לשלם מחיר יותר גבוה. כי בסוף, התועלת מתקיפה במקביל, תעלה הרבה יותר, או תהיה יותר טובה, למרות המחיר הגבוה שנשלם. אתה מבין? ככה זה עובד. כן. ככה זה עובד. עכשיו, אם הצבא מגיע, אומר שלום, תקשיבו, אם נתקוף במקביל, זה יעלה A, נתקוף בטור, זה יהיה ככה, אני מסוגל לעשות את שלושת הדברים, תחליטו מה אתם רוצים. זה כבר סיפור אחר. אבל ברגע שיש לך, שווה לקרוא את ועדת וינוגרד, דוח ועדת וינוגרד, הלבנון השנייה, היא מדברת בפרק שלם על יחסים בין הדרג הצבאי לדרג המדיני, והיא גם אומרת, מה חובת הממשלה, מה חובת הצבא, הוועדה מגדירה ומבהירה שחובת הדרג הצבאי להציע אלטרנטיבות, גם אם הממשלה לא מבקשת אלטרנטיבות, ומצד שני היא אומרת גם לממשלה, אתם חייבים לדרוש מהצבא אלטרנטיבות. ואומרת הוועדה לדרג הצבאי, הדרג הצבאי צריך לזכור שאם יש לו דרג מדיני, שלשר הביטחון אין ניסיון ביטחוני, היא חייבת, למרות שאין לו ניסיון ביטחוני, להציג לו אלטרנטיבות ולהציג לו את כל המשמעויות, גם אם הוא לא דורש, אצטרה, אצטרה, אצטרה. ככה זה עובד. אז הבנתי, אז בעצם אבל הצבא יכול לקבל החלטות שנוגדות את הקו המדיני? לא, הבנתי. בחיים לא. אבל אתה יודע מה אומרים? המנגינה, זה האירוע. בסוף תזכור, היחסים בין דרג מדיני לדרג צבאי, זה לא שנותנים פקודות וימין הפנה, שמאל הפנה. בסוף יש גם את המנגינה. איך עושים את זה? אתה בא לממשלה ואתה אומר להם, תקשיבו, אם נתקוף במקביל, יהיה קשה ומסוכן וכואב ועצוב, וזה מורכב מאוד, מסוכן מאוד, מסוכן מאוד. אם אתה אומר את הדבר הזה, שום גורם ממשלתי לא יגיד לך, תשמע, אתה טועה. אבל אם אתה בא אומר, אפשר לתקוף במקביל, המחיר הוא כבד מאוד, אבל אנחנו יכולים לעשות את זה, ויהיה בסדר, זה סיפור אחר. תזכור שבדרגים האלה, זה לא בין ממם לחייל, זה משהו אחר. ולכן, לדוגמה, יש חשיבות לשיח הזה ולחברותה ולפתיחות בין הדרגים האלה. בדרגים האלה זה כבר לא רק פקודות. זהו, בהתחלה נגענו באמת בהפיכה צבאית שקטה. זאת אומרת, יכול לקרות תרחיש שבו המדינה אומרת לצבא, בדיוק כמו שראינו בתופעת הסרבנות לפני השביעי לעשירי, צריך לעשות X, Y, Z, והצבא אומר לא. בואו ניקח את הנושא של ההתנדבות. בסדר?
נגיד עכשיו באים 20, לא יודע מה, 100 אנשי צוות אוויר, אומרים שהוא אנחנו לא נתנדב, כן נתנדב, לא נתנדב. בסדר? עכשיו, ראש הממשלה בא שואל את הרמטכ"ל, או את מפקד חיל האוויר, אוקיי, תגידו, מה המשמעות? עכשיו, מפקד חיל האוויר יכול להגיד לו, תשמע, זה על הפנים, אם הם לא יגיעו, אנחנו גמורים לגמרי, ומדינת ישראל תפסיד במלחמה אם היא תיפתח. ויכול לבוא מפקד חיל האוויר, או הרמטכ"ל, להגיד לו, תשמע, זה חמור מאוד, מבחינתי כולם מפסיקים לטוס, המשמעות היא שאם תהיה מלחמה עכשיו, במקום מחיר A, אנחנו נשלם מחיר 2A, אבל בלונגרן זה שווה את הדבר הזה. אתה מבין? אתה רואה לסוף דעתי מה אני אומר? לא לגמרי. בסוף השאלה היא לא רק מה אתה אומר, אלא גם איך אתה אומר. ונחזור שוב. אם לדוגמה עכשיו נאמר שהיה כל המכתבים של הטייסים, אנחנו לא טסים, כן טסים, לא מתייצבים, כן מתייצבים. כן, אם זה היה במלחמה, עכשיו לא יש... מלחמה, לא לפני המלחמה בכלל. זה מה שהיה בפועל. לא, עזור לי, לפני המלחמה. אוקיי. בסדר. מפקד חיל האוויר בא לראש הממשלה. ראש הממשלה קורא לו, תגיד לי, מה המשמעות של הדבר הזה? מפקד חיל האוויר אומר לו, תשמע, זה אסון, זה סכנה גדולה לחייל להתפרק, אם תהיה מלחמה עכשיו נהיה על הפנים, אני אומר לך, ראש הממשלה, תתפשר על הרפורמה. בסדר? או שמפקד חיל האוויר אומר לו, תקשיב, הבנתי, 100 טייסים לא יטוסו, אין בעיה, המשמעות אם תהיה מלחמה עכשיו, במקום שהיא תעלה לנו A, היא תעלה 2A, אבל אני חושב שהסירוב הזה ל-50 שנים הקרובות יותר חמור מ-2A. ולכן ראש ממשלה, כל מי שעשה את הדבר הזה, הוא לא יהיה. אתה מבין? זה הכל תלוי איך אתה מנהל את האירוע. כן, את זה אני מבין. זאת אומרת, יש גם את הפרשנות של ראש הממשלה הולך להתייעץ, כמו שאתה אומר, ומה אומרים לו כתגובה מתוך הדרג הצבאי. יש את זה, אבל מה קורה אם בפועל, שזה משהו שאני מנסה להבין, האם אנחנו קרובים לזה בכלל, האם זה משהו שיכול להתאפשר, שבעצם מרוב, אתה יודע, היסחפות בתחת אג'נדה פוליטית, או קו, או קונספציה, או תקרא לזה איך שאתה רוצה, מגיע השביעי לאוקטובר, יש טבח המוני, אולי זה לא היה של כזה, אתה יודע, רווח בקרב כל האוכלוסייה, וכולם נקראים לעזור, אולי זה פתאום איזה פלח מסוים, ואותם אנשים שלא רוצים להשתתף, אומרים, אנחנו לא משתתפים, ואז הדרג הצבאי פשוט ממרא את פיו של הממשלה. אני לא מאמין. ראינו את כל עם ישראל קופץ, ובאים אנשים עם אקדחים ונלחמים, וגם כל מי שהחליט שהוא לא מתייצב, כן מתייצב, בסוף כן הגיעו, אני לא יודע את הזמנים וכולי, אבל כן הגיעו. אני חושב שהם מכים על חטא על הדבר הזה. הם מבינים שזה אסון נורא. אני לא מאמין שזה יקרה. אני לא מאמין שזה יקרה, ואני גם לא רוצה להאמין שזה יקרה. הבנתי. אוקיי, אז בואו נתקדם לאזור היותר אסטרטגי של מה שאתה מדבר עליו בקו היזום. מה לדעתך אנחנו צריכים לעשות מכאן והלאה, בשביל א', למנוע כל דבר כזה שעלול לקרות, אבל ב', גם איך אנחנו מתמודדים עם כל האיומים האלה שאתה מדבר שנמצאים סביבנו, כמובן שכולנו ערים להם הרבה יותר היום אחרי השביעי לעשירי. בוא נלך לפי הזהירות. אני חושב שבזירה העזתית, מדינת ישראל צריכה להמשיך את כל הקו של החזרת החטופים, כל זמן שהחטופים חוזרים, גם במחירים קשים מאוד, להכניס להם קרוונים, הכל וזה, אבל אחרי שנחזיר את כל החטופים, חמאס לא יישאר בשלטון, לא יעזור בדין, אם צריך להיכנס להילחם עוד פעם, נילחם עוד פעם, והפעם נילחם בצורה אחרת לחלוטין, בצורה אגרסיבית יותר, נניע את האוכלוסייה שלא רוצה להילחם במקומות אחרים, ופשוט נטהר מטר את כל רצועת עזה. אני חושב שהתוכנית של טראמפ היא תוכנית טובה מאוד, הגירה מרצון, אפשר לייצר את הפלטפורמות המתאימות לדבר הזה. אני חושב שחלק גדול, חלק לא קטן, באמת ינסה לשפר את חייו ולהגר, ואנחנו רק נעזור להם. צריך לייצר פרימטר ביטחוני ולהקפיד עליו קלה כבחמורה, וכל פעם שנבין שמשהו מתרחש בעזה, נכנסים והורגים את האיום. ככה זה. אתה שואל אותי,
דדי, מה אתה אומר, על הנצח נאכל חרב? התשובה היא כן. התשובה היא כן, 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 כן נחרץ. בלבנון אני חושב צריך לנסות ולעזור לא לעזור באופן אקטיבי, אבל אני מקווה שהולך להיות שם שינוי. יש שם ממשלה פעם ראשונה בלי חיזבאללה, נשיא אחר, אולי לבנונים ירצו להחזיר את לבנון להיות פריז של המזרח התיכון. אנחנו בעד, אם לא, צה"ל יודע לתקוף שם. מההתחלה לתקוף. מההתחלה. אם הם ינסו למרר לנו את החיים, אנחנו נמרר להם את החיים כפול 1000. אין מה לעשות. סוריה, כנ"ל, כרגע הם יעסקו בשיקום של עצמם. אם הנשיא החדש שלהם, ג'ולן, יחזור לימים שהוא היה באל-קאידה, אז גם אותו אנחנו יודעים לתקוף, גם השמדנו לו את כל הצבא, ומעכשיו אנחנו נוודא שלא יהיה לו עוד צבא. ואחרונה חביבה זאת איראן. אני חושב שאיראן, אנחנו צריכים לנצל את 4 שנים של טראמפ, הוא הקיסר המודרני של העת החדשה, אחרי שהשמדנו להם את כל ההגנה האווירית. אם איראן לא תסכים לעצור את תוכנית הגרעין, ישראל צריכה לתקוף באופן מלא או באופן חלקי. זה הזמן, אין ברירה. העם צריך להבין את זה, יהיה לזה מחירים, אבל קודם כל אני חושב שאחרי 7 באוקטובר כל מחיר הוא מחיר קטן לטובת ה-50 שנים הקרובות. אתה רואה שיש שינוי שזה הרי ציבורי גם. אותה תרדמת שהיינו בה, לאפשר לרקטות לעוף על סדרות שנים, זה משהו בציבור שנתן לזה, באקלים הציבורי. אתה רואה שינוי בהקשר הזה? חד וחלק. חד וחלק. חד וחלק. חד וחלק, אני רואה שינוי מהותי. אנחנו מבינים מה קרה פה. אני חושב שצריך לשמוע היטב את הדברים של אבידה בכר מקיבוץ בארי, שאמר משפט מטורף. אם אני מצטט אותו נכון, תבדקו אותי. הוא אמר משפט כואב ועצוב, אני לא יודע אם המילה הייתה שמח, אבל הוא אמר אני חושב שהוא אמר שמח, אני שמח שהטבח הזה קרה בבארי, ולא באיו"ש, כי אם זה היה קורה באיו"ש, אז אנחנו היינו אומרים לעצמנו, זה מגיע להם, כי הם בחרו לגור שם, והם מתיישבים בתוך מאות אלפי פלסטינים. ברגע שזה קרה פה, אנחנו מבינים שזה אירוע בסיסי באויבים שלנו מסביב, ולאו דווקא בגלל שזה באיו"ש. ואת זה אומר אבידה בכר, גיבור, שאיבד את רעייתו ואת בנו, והוא עצמו נפצע בקיבוץ בארי. אני חושב שיש מן הצדק בדבריו. אתה חושב שהציבור מרגיש ככה? אני חושב שכן. אני חושב שכל ההתנהגות שלנו שהייתה בעבר, שמה שקורה זה באיו"ש ורוצחים באיו"ש, זה כי הם בחרו לגור שם, וזה אוכלוסייה פלסטינית וכו'. אז ראינו. אוכלוסייה שלווה שבכלל לקחה את כל הפלסטינים לטיפולי בריאות ואנשי שלום וכו', והם בסוף רוצחים ושוחטים אותם, אז הם מבינים שהבעיה היא הרבה הרבה יותר חמורה ממה שהם חשבו. בהקשר בדיוק לזה, אנחנו בעצם רוצה לשאול אותך על המנהיגות בישראל. גם בכללי, גם בספציפי לגורמים המנהיגותיים שנמצאים, כי זה נראה שיש כשל בכל אגף בהקשר הזה, אבל גם בהקשר יותר של הרוח המנהיגותית שגם קמה בעקבות 7/10 וגם בכללי של העם שלנו. אתה הבנתי שאתה אתה מתחיל איזשהו מהלך פוליטי או שאני טועה? אני מתחיל מהלך מנהיגותי, אני רוצה לקדם פה באמת שיח אחר, ולחזק את הלכידות. מה בעצם אתה מוביל עם ישי שואל? אנחנו דוגמה עכשיו, יזהר ואנוכי מנסים לקדם הסכמה לגבי שינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים, ומשם אנחנו ננסה גם לקדם ועדת חקירה ממלכתית שחבריה ימונו בהסכמה רחבה. אנחנו גם מנסים לחבר את העם, כי כל השיח שהיה פה לפני 7 באוקטובר היה שיח מפלג, משסה, ולצערי אני מרגיש שזה מתחיל לחזור גם קצת עכשיו, ואנחנו מנסים למנוע את הדבר הזה. כן. הבנים שלנו לחמו ביחד, נפלו ביחד מכל קצוות הארץ,
אז אני מציע שגם אנחנו נתנהג בהתאם. אמרו פה בפודקאסט עורך דין אילן ציון, שבזמן חול, זאת אומרת, כשאנחנו לא במלחמה, ישראל מחפשת אויבים בפנים. זה פשוט הדיפולט שלנו. תשמע, יכול להיות. אני חושב שהמצב שלנו עכשיו הוא מצב בעייתי. אני חושב שהדור החדש שקם פה הוא דור מדהים, הוא דור מחובר, הוא צריך עוד טיפה להתבשל, ואז הוא גם ייקח פה את ההובלה. עד אז אנחנו צריכים לתקן ולשמור לו על המדינה שלא תתפרק, כי לדעתי הוא ייקח אותה לשמיים. אני חושב שכל השיח המנהיגותי פה הוא מאוד מאוד בעייתי, והוא חייב להשתנות. הוא חייב להשתנות. ואני פועל לכיוון. מה, אתה יכול לפרט? רק אם אתה רוצה? אני כרגע, מה שאני אומר, שאני מנסה לקדם את כל הנושאים האלה, לכשיהיה דברים יותר, מה שנקרא, פרקטיים וישימים, אני אחליט מה לעשות. המשפט שאני אומר לכולם, זה שצריך לעשות סדר במדינת ישראל, ואני אחד שיודע לעשות סדר. וואו. אז אני אשמח לשאול יותר בספציפית על הוועדה למינוי שופטים, שאתה אומר שזה דבר ראשון שאתה רוצה לפתור. מה בעצם צריך לפתור שם לדעתך ולמה? אני אומר לך כך, איזר ואנוכי, אנחנו בכלל התחברנו יחדיו, ואיזר איבד את ירון נוני, לוחם בסיירת הנחל, שגם הוא נפל ב7 באוקטובר, כשהוא הציל את קיבוץ כרם שלום. גם גיא נהרג ב7 באוקטובר, והתחברנו די במקרה, אבל על רקע מוצק, ואנחנו פועלים יחדיו לקדם ועדת חקירה ממלכתית בהסכמה, ואז הבנו שלפני ועדת חקירה ממלכתית בכלל לא הולך פה משבר חוקתי, עם כל נושא בחירת השופט עמית וכל הדברים האלה, ואז קפצנו לקלחת הזאת לנסות לתקן את זה, ואני חושב שאפשר להתכנס לפשרה הזאת עם כל מיני פטנטים. נפגשנו עם כולם, עם כל המיליה המשפטי, ונפגשנו עם מנהיגים פוליטיים מכל הקשת הפוליטית. בסך הכל יש רצון לפשרה, ואנחנו מנסים, איך אנחנו אומרים? אנחנו לא רוצים להפוך את השכול קרדום לחפור בו, אלא לקחת את השכול ולהפוך אותו לגשר בו בין כל הצדדים. אני חושב שאנחנו מתקדמים בצורה טובה. אני מאוד מקווה שנצליח. עצם זה שהצלחנו לייצר שיח זה כבר טוב. אתה אומר אבל שבשביל בעצם להתקדם לענייני הוועדה, החקירה הממלכתית, אנחנו צריכים בעצם לתקן קודם כל את מערכת המשפט בשביל שזה נוכל בכלל להתאפשר? לא, זה פשוט הסדר הכרונולוגי של האירועים, כי זה הפיצוץ הראשון שהיה, אז אמרנו בוא נטפל בפיצוץ הזה, ואז נעבור לתפוח האדמה הלוהט הבא בתור, זהו, יש פה הרבה תפוחי אדמה לוהטים, ואנחנו מנסים לטפל בהם לפעמים בדירוג, לפעמים במקביל. אוקיי, אז מה בנוגע למנהיגים במדינה? מה אתה חושב האם המנהיגות בישראל היא חיובית בכלל? האם המנהיגות בישראל חזקה? האם יש לנו בעיה מנהיגותית? א', כן, אני חושב שיש פה בעיה מנהיגותית. אני חושב שהשיח של שנים שהיה כאן, של השמצות וחרמות ונידויים פגע בכולנו, והיום קצת קשה לרוב האנשים, זה אותם שחקנים. לחזור אחורה. ואני חושב שמדינת ישראל צריכה לכבד את הדמוקרטיה, כולם כולל כולם, ואם יש, אני לא מאמין בחרמות, ואם יש מפלגה שקיבלה X מנדטים, והיא מייצגת חלק גדול מהעם, צריך להתחבר אליה, ולתת ייצוג גם לחלק הזה של העם בממשלה. אני חושב שכולם למדו שבסוף חרמות כאלה ואחרות מביא אותנו לממשלות וקואליציות, שלא תמיד אנחנו רוצים את כולם בתוך הקואליציה, אבל זה המצב. אני חושב, אני הייתי מאוד שמח אם הייתה פה ממשלה רחבה מאוד, בטוח בתקופה היסטורית שכזאת. אני קורא גם היום לכולם לנסות לנצל את תקופת טראמפ, שבה עם רצון טוב אפשר לעשות פה שינויים טקטוניים אדירים ל-50 ו-100 שנים קדימה, וזה הזמן עוד פעם, גם עכשיו,
לממשלה ציונית רחבה, כולם להתחבר, כל אחד יוותר על קצת מהאגו שלו, ואז נבוא כעם מאוחד לקראת שינויים אדירים קדימה, כי אחרת אנחנו נפספס גם את התקופה הזאת. וכן, אני חושב שכולם צריכים לגלות בגרות, גם מהצד הימני וגם מהצד השמאלי, ולהקים פה ממשלה ציונית רחבה. אני מעריך אני לא יודע מתי תתקיימנה הבחירות, אבל אני מעריך שהבחירות הבאות כנראה תקום ממשלה ציונית רחבה, שתוכל לממש את כל ההזדמנויות ההיסטוריות הללו. כן, עם שינוי בבעלי התפקידים, זה מה שאתה חושב או שזה... אני חושב שבכל מקרה תהיה ממשלה רחבה, אנשים יבינו שיש פה באמת הזדמנות היסטורית. אני לא מאמין שיהיו שוב פעם החרמות כאלה ואחרות של אנשים או מנהיגים. אני כבר לא יודע מה לומר לך אם זה אני יודע, אני מאמין או אני מקווה, אז אני מחבר את שלושת הפעלים האלה ביחד. כן, אוקיי, אז בהקשר פשוט של הבחירות שיגיעו, אני מניח שהם יגיעו ברגע שקשור גם למציאת אשמים, פחות או יותר. אני די המום שלא היה בחירות עד עכשיו, מאז 7/10, זאת אומרת, איך העם לא דורש את זה בכלל. מה אתה חושב האם יש, בהקשר של מציאת אשמים וועדת החקירה, גם שאתה רוצה לעשות, א', האם יש אשמה בדרג המדיני, וב', האם יש קשר בין בחירות לבין, אתה יודע, והחלפת כל המנהיגות במדינה למציאת אשמים בהקשר של 7/10? אני אומר לך כך, אני עוד בשבעה של גיא, אני התראיינתי ואני אמרתי ש150 איש צריכים ללכת לכותל, לקוד קידה בפני הכותל, לשים את המפתחות וללכת הביתה. וכשאמרתי 150 איש, התכוונתי ל120 נבחרי ציבור ו30 גנרלים ואנשי ביטחון. זה מה שצריך להיות. לצערי, בהתחלה היה מומנטום חיובי לכיוון הזה, ובסוף אנשים חזרו לאחור, עוד פעם הפגנות וכו', וכל זה... איך אתה מסביר את זה? כל זה ירד. אני מסביר את זה שלא כולם התעלו לגודל האירוע. לא רק במנהיגות, אלא גם אנשים היו... עוד פעם חזרו לשיח הקודם, שהוא שיח מאוד מאוד בעייתי מבחינתי. אתה מדבר על הציבור או על המנהיגים עצמם? אני מדבר על שניהם. אני חושב שבוודאי לדרג המדיני יש גם אחריות וגם אשמה. בטוח שלדרג הצבאי יש אחריות וגם אשמה יותר גדולה, כי בסוף אני טוען שקודם כל דרג מדיני הוא דרג מדיני. הוא שם תפיסה של לחזק את החמאס ולהפריד בין החמאס לבין הרש"פ, והתפיסה נכשלה, חד וחלק. אז קודם כל זה תקלה, ויש לו על זה אחריות ואשמה. והדרג הצבאי יש לו אחריות ואשמה כפולה ומכופלת, כי לא משנה מה הדרג הצבאי חושב, מה הדרג המדיני חושב, לדרג הצבאי יש אחריות בלעדית או ראשונית להגנה על אזרחי ישראל. זה לא משנה מה הדרג המדיני יגיד. הדרג הצבאי חייב להגן על מדינת ישראל. דרך אגב, יכול להיות שהדרג המדיני יקבל החלטה כזו או אחרת, ובניהול סיכונים שהיא גם תעלה בחיי אדם, אבל לא במחירים האלו. לא במחירים האלו. אני תמיד נותן את הדוגמה שלדרג מדיני יש מנדט להחליט ימינה או שמאלה. מותר לו. זו דמוקרטיה. והוא מנהל סיכונים. לחזק את החמאס, לחזק את הרש"פ, לסגת מסיני, לסגת מלבנון. זה מנדט של הדרג המדיני בדמוקרטיה. והוא רשאי להחליט. גם אם הוא מבין שנסיגה, אם ניקח לדוגמה את מלחמת יום כיפור. במלחמת יום כיפור בא הרמטכ"ל דדו לשר הביטחון דיין, ואמר לו, תשמע, אני רוצה לגייס עכשיו 4 אוגדות, ולתקוף התקפה אווירית מונעת. דיין אמר לו, לא, אני לא מאשר. מותר לדיין? מותר לו. בגלל זה הוא שר ביטחון. עלו לגולדה. גולדה אמרה, טוב, תשמע, אני מאשר לך לגייס 2 אוגדות במקום 4, ולא תהיה תקיפה אווירית מונעת. מותר לה? מותר לה. דמוקרטיה. כנראה ששילמנו בעוד כמה מאות הרוגים, בגלל שלא תקפנו התקפה מקדימה, חיובי. מותר לה? עדיין מותר לה. אבל יש בסוף
צבא הגנה לישראל, שהוא חברת הביטוח שלנו, שהוא מוודא שישראל לא תיפול ולא תיכנע, גם אם הדרג המדיני יעשה טעויות. אם אני לוקח את זה לימינו, אנו עכשיו של ה-7 באוקטובר, הדרג המדיני החליט לחזק את הרשות, את החמאס. לגיטימי. בגלל זה היו צריכים להיות 100, 200, 300, 400 הרוגים. לא 1208 שעות. לא לשחוט לנו בנות אחרי 6 שעות, אחרי שהתעללו בהן. לא לערוף ראשים. זה לא קשור למי ראש הממשלה. ולא קשור לדרג המדיני. זאת אחריות הבלעדית של הדרג הצבאי, שזאת חברת הביטוח שלנו, מקבלת פרמיית אקסטרים, מאות מיליארדי דולרים לאורך שנים, והכי חשוב, את דם בנינו ובנותינו. זה בכלל לא רלוונטי. בעוד 10 שנים, יהיה פה ראש ממשלה, יקראו לו שרעבי. הוא יחליט לחזק את הרשות הפלסטינית ביהודה ושומרון. מותר לו? מותר לו. דמוקרטיה. אבל מי שאמור להבטיח לי שלא יערפו ראשים לאלופי משנה, ודברים שכאלה, זה הדרג הצבאי. חד וחלק. וזה כל אזרח במדינת ישראל חייב להבין. נקודה. אז אתה אומר אבל שהאחריות יותר גדולה אצל הדרג הצבאי, אבל יש אחריות גם לדרג המדיני. בוודאי. מה שם אתה... בוודאי. כי בסוף הדרג המדיני, הוא צריך לפקח על הדרג הצבאי, לראות שהוא מוכן, לראות שהוא אבל ערוך. 120 אנשי חברי כנסת, אתה אומר, כולם צריכים לתת המפתחות ללכת הביתה. כולם צריכים, כשאני הולכת הביתה, זה בעצם בדרג הנבחר, זה ללכת לבחירות. כן. זה הכוונה. הולכים לבחירות. העם אומר, אני בוחר בחשוב, או לא בוחר בחשוב. במקביל גם תהיה ועדת חקירה, שוועדת חקירה תגיד, שמע, אתה לא יכול להיות בחזרה שר ביטחון, אתה לא, כמו שהיא אמרה לדוגמה, לאריאל שרון בוועדת כאן. אבל קודם כל, מן ההוגנות, שהעם יבחר. העם ששילם את המחיר, בוחר. אומר, אני סולח לך, לא סולח לך, חושב שאתה יכול להמשיך לטפל בנושאים שעליהם מונית, או לא, זה מה שצריך להיות. א', אני לא יודע אם אתה יודע, בשוויץ עושים בשנה 12 פעמים משאלי עם בנושאים כאלה. תחשוב איזה תפיסה. שאם אנחנו היינו יכולים פה עכשיו רק להביע את עמדתנו ככה ברמת משאל עם, זה היה יכול להיות מאוד מעניין. אבל אתה גם אומר שבעצם יש אחריות ואשמה באופן ישיר שנשמח יותר להבין אותה, אבל גם אתה בעצם אומר שיש אני שומע משבר מצפוני. זאת אומרת, איפה המצפון של אותם אנשים שצריכים ללכת לכותל, ולקוד קידה בפני הכותל, כמו שאתה אמרת, עבד המצפון לדרג המנהיגותי במדינה כולו. אני חושב שאתה צודק. אני לא יודע אם זה מצפון, כמו שזה, נגיד, אתה יודע מה, אני זורם איתך, כמו זה יושרה, כן. יושרה ציבורית. תראה, עוד פעם, אני כל הזמן חוזר לוועדת וינוגרד. ועדת וינוגרד קבע לדרג המדיני יש אחריות עליונה על מלחמת לבנון השנייה, ולדרג הצבאי יש אחריות ראשונית לדבר הזה. זה פחות או יותר מה שאני אמרתי. כן. וזה הניסוח, אני מצטט את ועדת וינוגרד. זה אותו דבר כאן. זה בדיוק אותו דבר. אבל עדיין הגעת גם בגולדה, היא התפטרה אחרי מלחמת יום כיפור. היה שם אולי עניין יותר... היא רצתה להתפטר, והיא התפטרה אחרי שהיא נבחרה. היא נבחרה שוב. כן. היו בחירות. היו בחירות. היא נבחרה שוב, ו3 חודשים אחרי הבחירות היא התפטרה. תשמע. זה לא מעיד על מצפון... בוא נתחיל בחלק הראשון, שבו קודם כל נקיים את הבחירות. נקיים פה בחירות חדשות, ונראה מי נבחר ומי לא נבחר. תשמע, האירוע פה הוא מאוד מורכב. ולצערי, המשקעים שסחבנו איתנו לפני ה-7 באוקטובר היו כל כך חזקים, כל כך קשים, שה-7 באוקטובר לא ביטל אותם באופן מיידי, אלא קצת נמהל בהם, מרוב שהמשקעים והשסעים לפני ה-7 באוקטובר היו כל כך חמורים, שגם 1200 או 1,800 הרוגים לא הצליחו, אתה שואל אותי, למחות בהינף יד את כל המשקעים שהיו ב-15 שנים האחרונות. לא. וזה עצוב מאוד. וזה עצוב מאוד. כן. טוב, אנחנו הגענו פחות או יותר לסיום. אז בעצם אני רק אשמח לשאול אותך בנוגע
טראמפ והתקופה הנוכחית שאתה דיברת עליה כמה פעמים, מה הדברים האלה שאתה חושב שאנחנו צריכים לנצל את ההזדמנות ולהשיג, כדי להבטיח פה שקט 50 שנה, 100 שנה, כמו שאתה אמרת? תראה, לפעמים אני יושב ואני חושב אני מנסה להסתכל על כל מה שקורה פה באיזה פרספקטיבה היסטורית, אבל של אלפי שנים. בעצם מה שאתה רואה פה עכשיו, שיש פה קיסר, ב-2025, ובגדול זה כמו הקיסרים שהיו פעם לפני הרבה זמן. של רומא. כן, שהוא יושב והוא מחליט. אתה יודע מה, אפילו אם אתה רואה טקס ההשבעה שלו, תשמע, זו אימפריה. כן, אבל זה גם היה ביידן. כביכול, ברור. בתפאורה. ברור, לא, ברור. בסוף יש לך קיסר אמריקאי, שהוא בעצם המדינה הכי חזקה, והוא מנהל את העולם. עכשיו אתה יש לך שתי ברירות, או להתחיל לריב איתו ולהתווכח איתו וכו', או לנצל את האירוע. יש את השאלה שכל שואל, האם אתה באת לאכול ענבים, או באת לריב עם השומרים? יש פה טראמפ עכשיו, שהוא מאוד בעד ישראל, עם כל היתרונות והחסרונות שיש לו. בסך הכל הוא רואה כמעט איתנו עין בעין את העיצוב. הוא מבין שעזה יהיה נושא בעייתי. אתה יודע מה? אז לא תהיה פה הגירה של 100%, תהיה הגירה של 80, 70, 60, 40, מצוין. מצוין. עכשיו, אנחנו במקום להמשיך לריב בתוכנו, וחלק מהאנרגיות להשקיע בתוכנו, בואו ננצל את כל האנרגיות שיש לנו כאן, כדי לנצל את הקלפים החדשים שיש על השולחן. כן. תראה מה קורה בלבנון, מה קורה בסוריה, מה קורה באיראן, מה קורה עכשיו בעזה, מה קורה ביוש. בואו ניקח את הכל, יחד עם המעצמה פה עכשיו שהולכת להיות של 4 שנים, וננסה למקסם את הרווחים הכי טובים למדינת ישראל. זה מה שצריך לעשות. ב4 שנים האלה לייצב עתיד ל50 ואולי אפילו 100 שנה קדימה. ואחרי זה החוכמה שלנו והמשימה שלנו תהיה לתחזק את העתיד הזה כל הזמן, ואת מה שקבענו. זה מה שאני רואה. אז קודם כל להחזיר את החטופים, אחרי זה לטפל בעזה, שלא תהיה איום ל100 שנה קדימה. איך? יש הרבה אופציות. מטראמפ 100%, 70%, 60%, דרך הגליית החמאס, כמו שעשינו לערפאת ב-82, יצירת פרימטר ותקיפות כל הזמן. לראות בלבנון גם, שהצבא הלבנוני דוחק את החיזבאללה מצפון לליטני, ואם לא אנחנו נעזור לו קצת. הנה גם עכשיו ראית, נסוגנו אתמול מכל דרום לבנון ונשארנו ב5 נקודות באישור אמריקאים. מצוין, מצוין. אבל בואו נתחיל להתחבר למען העתיד ולא לריב על שטויות בתוך מדינת ישראל. כן, גם ניכר ממש שבעצם יש תגובה שפעם אם נשיא אמריקאי היה אומר את מה שטראמפ עכשיו אומר על עזה, זה היה לא מתקבל בכלל, והנה זה מתקבל. נכון. זה אפילו דעה מיינסטרים, מה שנקרא. נכון. אז זה כבר משהו אחד, ובעצם אני אשמח טיפה רק לסיים את הנקודה, שיש גם את איראן, גם את עזה, גם את לבנון, ואתה חושב שבעצם, אתה יודע, אמרת מקודם שאנחנו לעולם נמשיך להיות על חרבנו. אתה רואה פה פתרון שעושה שבעצם שיהיה פה שקט מהסוג החיובי, זאת אומרת שנרחיק את האויבים ברמה עד כדי כך שתאפשר לנו 50-100 שנה של שקט? או שזה אפילו לא מה שאתה מתכוון? תשמע, אני אגיד לך משהו, לא יודע אם היית בדובאי, לא. אבל אנשים שואלים אותי אם לנסוע לדובאי, אני אומר להם כן, כי אתם רואים פתאום ערבים שאפשר לדבר איתם, ואפשר לעשות אותם עסקים, ואפשר, הם קצת אחרים. כלומר, זה לא חס וחלילה איזה משהו, בוא נקרא לזה משהו כאילו גנטי. כן, בגזע, כן. כן. אבל אני חושב שאפשר, אבל זה ייקח עוד עשרות שנים קדימה. קודם כל להתחיל בלשנות את החינוך שם, שיפסיקו כל הזמן לחנך כאילו אנחנו איזה חבורת יהודים עם אפות מעוקלים וכולי מה שעושים, ושאנחנו, איך אמרה גולדה, הגיע הזמן שהם יאהבו את הילדים שלהם יותר מאשר הם שונאים את הילדים שלנו. אז אני חושב, אני לא פסימי למרות מה שקרה לי ברמה האישית, אבל אני חושב שייקח שנים רבות, ובשנים האלה אנחנו צריכים להיות חזקים, חזקים וחזקים מאוד. זה כל הרעיון. ואני חושב גם שאם פתאום העזתים שחיים בתת תנאים בעזה יעברו למדינות אחרות, יכול להיות שזה גם ישנה פה יצא פה איזה מומנטום אחר. ואם פתאום גם הפלסטינים באיו"ש יגידו, תשמעו רגע, אנחנו
רוצים לראות אתכם בשקט, תכבדו אותנו, אנחנו נכבד אתכם וכו'. והלאה, אהלן וסהלן. אבל אם תמשיכו לראות ולרצוח אותנו בכבישים, אנחנו, זהו, לא ניתן יותר תלך השנייה. כמו שעושים עכשיו בג'נין. אנחנו, מה שעשינו בעזה, אנחנו באותם כלים, בפרופורציות, נעשה גם ביהודה ושומרון, זהו. אנחנו הפסקנו להיות עם שנשחט. אמן. טוב, תת-אלוף במילואים, דדי שמחי, ממש תודה רבה. תודה. היה תענוג. ביי, גם לי.